אתה לא יכול ללכת ברחוב באמת עם סרט או עם מצגת קולנוע או עם ציור. אתה לא יכול, גם אם עמדת מול המונליזה 20 דקות, אתה לא יכול ללכת ברחוב ולשחזר אותה בראש וליהנות ממנה. אבל שיר טוב, נגיד פני ליין של הביטלס, אתה יכול לשיר לעצמך, אתה לא צריך אפילו את הפלייבק ואת העיבוד ואת התקליט, אתה יכול לשיר לעצמך, זה עובד. נהוג להגדיר טכניקה כשליטה גופנית. אני מעדיפה להגדיר אותה כגיוס הגוף לטובת החלום שלי. כשאני שרה, זה בעצם איזושהי התעלות, אולי אפילו רוחנית, של גיוס כל כולי, נפש וגוף, לטובת החלום שלי. בתור ילד הלכתי עם אבא שלי להרבה הופעות, ואני זוכר את עצמי תמיד יושב בכיסא ואומר, זה שלי, אני חלק מהדבר הזה, אני מבין את זה, אני יודע מה הם עושים שם. כשהגעתי לרימון, הייתי בטוחה שאני הולכת להתעסק פה במוזיקה המערבית, ודווקא פה הייתה לי את ההפתעה הכי גדולה, שפה בעצם נוצר החיבור שלי חזרה לשורשים. שם כל האישיות המוזיקלית שהייתה חבויה שם הרבה בפנים, יצאה החוצה, פרצה החוצה, וזה היה הנקודת חיבור האמיתית שלי כמוזיקאית. אני חושב דווקא על תלמידה אחת, שקוראים לה נאם ג'קסון כהן. אמרתי לה, בואי, ואמרה, מה, אני לא יכולה לכתוב שירים. אמרתי לה, בואי תנסי לכתוב שירים. ובעצם, זה היה אחד הדברים המדהימים שראיתי, איך בן אדם שבחיים שלו כתב שיר, בא וכל שבוע היה כותב את השיר הכי נפלא שאפשר לחשוב עליו. אם אתה רק לומד לבד או הולך למורה אחד, אז אתה מתקדם כמובן. אבל בו זמנית להיחשף למורה בתחום העיבוד, ומורה שיטפל קצת באוזן שלך ויתרגל איתך פיתוח שמיעה, ובו זמנית ללמוד על הכלי, לנגן. ובו זמנית ללמוד עם איזה מורה הרמוניה ומורה אחר ניתוח. זה מביא את היכולות המוזיקליות לאיזה קליימקס. סינתסייזרים אמנם כלי שהרבה מאוד מכירים אותם כמשהו שמחכה כלים אחרים, סאונד של כינורות, סאונד של פסנתרים, אבל בעצם אני אוהב סינתסייזר מכיוון שהוא יכול לייצר צלילים שלא שמענו מעולם, צלילים חדשים וטריים, ואני כמורה, מה שאני אוהב לעשות זה לפתוח לאנשים את הראש. ואיזה דרך יותר טובה מלפתוח לאנשים את הראש עם סאונד חדש. ואתה קולט תוך כדי השיעור, לפעמים אתה שומע את הסימונים נופלים. ואתה קולט את הבן אדם. אז בגלל זה. ואתה קולט שאנשים פתאום המון פיסות מידע שהם אספו בו לאורך השנים, מצטרפות להם לתמונה. זה הנג, זה מקום שבו נוצרות החברויות הגדולות ביותר בין האנשים. הם יוצרים להקות, הם יוצרים את הקבוצה שלהם, את הסביבה המוזיקלית שלהם. יש פה מפגש כזה ששואב אותך, לא נותן לך רגע להיות שענן. שהמקום הזה הוא מקום חדש, הוא מקום מתרענן ומתחדש כל הזמן, למרות שהוא כבר נמצא 30 שנה כאן. אנשים יגידו לך, תקשיב אחי, הקומפרסור הזה הוא הקומפרסור מספר אחת לבייס דראם. איזה בייס דראם? אלקטרוני, אקוסטי, כזה, ג'אז, מה? אתה מבין? אין זה הכי טוב בשביל זה. אין, אתה צריך לדעת איך לסובב את הכפתורים כדי שמה שאתה מקבל שנשמע בסדר, ישמע מיליון דולר. מורה נוסף שלי, הל קרוק, שהיה מנגן טרומבון ופסנתר מדהים, תמיד אמר שהוא מעדיף להיות מאלתר שמנגן על כלי מאשר נגן כלי שמאלתר. כשאתה נגן כלי שמאלתר אתה במגבלות האינסטרומנטליות שלך. אבל כשאתה רואה אלתור כמשהו שהוא גדול מהכלי, ואתה לוקח דוגמה מסקסופוניסט או מכנר או מקלרינטן או מבסיס, ואתה לוקח את זה לגינה שלך, שבמקרה שלי זה פסנתר, אתה קולט השראה ממקומות שלפני זה לא חשבת עליהם, וזה... אני רק חושב על זה ואני מתרגש. אני חי ומגשים כל יום מחדש את החלום הזה שאני קם כל יום בבוקר ואני עושה את הדבר שאני הכי אוהב בעולם. אני עושה מוזיקה.